בוקר טוב לכם ולכן אתם איתנו כאן ועל סדר היום בעוד כמה שעות יחל נשיא המדינה את סבב ההתייעצויות עם המפלגות שנבחרו לכנסת ה-25 של מדינת ישראל. אנחנו נהיה היום עם הרפורמה במערכת המשפט שכמובן תעלה שם בתוך ההתייעצויות הללו. אלה אחת הדרישות של מפלגות הימין וגם נחזור לאירוע שקשור בבית הנשיא בדיוק הבוקר לפני 70 שנה. אבל עוד קודם לכן אנחנו מתחילים במסע ומתן הקואליציוני במקביל לסבב ההתייעצויות של הנשיא הרצוג. יקיים היום נתניהו פגישות עבודה עם צוותי המסע ומתן של הציונות הדתית, שברקע דרישות המפלגה לרפורמות בתחום המשפט. מה הן אותן רפורמות ומה היא אותה כותרת? מה זה אומר תכלס? והאם אפשר לעשות רפורמות בלי לרסק, לנטץ ולשבור, כמו שהציעו בעבר בליכוד? אומר עכשיו שלום לדוקטור אמיר פוקס, המכון הישראלי לדמוקרטיה, שלום. שלום יניר. שלום. טוב, אז סמוטריץ' ובן גביר דורשים רפורמות מקיפות במערכת המשפט. איך אתה רואה את הדרישה הזאת, והאם אפשר באמת למלא את כל דרישותיהם, או שזה בעיקר מה שנקרא הבטחות בחירות? אני חושש שזה לא הבטחות בחירות. אני חושש שיש שם הרבה רפורמות שהן נובעות מרצון אמיתי של הקואליציה, או של חלקים גדולים בקואליציה, באמת לרסק את מערכת המשפט. ולתת כוח בלתי מוגבל בידי הפוליטיקאים בישראל. צריך להבין, יניר, שישראל היא מלכתחילה מדינה שבה האיזונים ובלמים בדמוקרטיה הם חלשים. אין לנו שני בתי פרלמנט, אין לנו הפרדה אמיתית בין הממשלה והכנסת, כמו שיש למשל שיש שיטה נשיאותית, אנחנו לא כפופים לבתי דין בינלאומיים, למשל מדברים לפעמים על המודל הבריטי, בריטניה כפופה לבית הדין האירופי לזכויות אדם, גם היום אחרי הברקסיט. זאת אומרת, ואין לנו, הדבר הכי חשוב, אין לנו חוקה משוריינת, הכנסת יכולה לתקן את החוקה כמה שהיא רוצה, בקלות, ברוב של 61 במקרה הטוב. זאת אומרת, אנחנו מלכתחילה במצב עם הגנה לא טובה על זכויות אדם ועל מיעוטים מפני הרוב, והמכנה המשותף של רוב הצעות האלה לתיקונים במערכת המשפט, שעל כל אחת מהן אפשר להתווכח בפני עצמה, וחלקן גם אתה יכול למצוא דוגמה, אולי אחת, אולי שתיים בעולם, אבל הקיבוץ של הרפורמות האלה, ולהביא אותן לישראל, במצב שאין איזונים ובלמים אחרים, יביא אותנו למצב, וזו גם המטרה, כן? זה לא איזה תוצר לוואי, המטרה היא להביא אותנו למצב, ש-61 חברי כנסת יוכלו לעשות ככל העולה על רוחם. אז אם מי שרואה בדמוקרטיה, ויש אנשים שרואים בזה, אני לחלוטין יכול להבין, מי שחושב שדמוקרטיה זה שלטון הרוב נקודה, הרוב יכול לעשות מה שהוא רוצה בלי שום איזונים ובלמים, צריך לתמוך ברפורמות האלה, ומי שלא, לא. אתה יודע מה, בוא נפרק את הטענה הזאת, לפחות של פסקת ההתגברות, כי יש כל מיני סוגים, לא רק בעניין הרוב של ה-61, דומת ה-70, שהיה מקובל בזמנו על חלק משופטי העליון, אלא יש גם מהי מטרתה של פסקת ההתגברות הזאת? האם מטרתה היא להתגבר על החלטות של בית המשפט העליון בנושא חקיקה בכנסת, או שגם מטרתה להתגבר על החלטות מנהליות של הממשלה? כלומר, יש כאן גם הבדל, והשאלה אם באמת הולכים מה שנקרא על החבילה הגדולה, the all package, גם החלטות מנהליות וגם חקיקה. תראה, אני מאוד לא רוצה להיגרר לשיח של פסקה יותר מורחבת, מה שהופך את פסקת ההתגברות שעד היום דובר עליה, שהיא התגברות על פסילת חוקים, למשהו כאילו לא מזיק, וזה פשוט לא נכון. זאת אומרת, נכון שאפשר לעשות עוד יותר, והאמת עוד לא ראיתי שום הצעת חוק כזאת, אני ראיתי את זה בתור אמירות בתקשורת, על מה שנקרא פסקת ההתגברות, על פסיקה מנהלית של בית משפט, שזה ממש, לא רק שאין את זה בשום מקום בעולם, גם מעולם לא הייתה הצעה כזאת בישראל, וקשה להעלות על הדעת, על מה אנחנו מדברים, על בעצם יש פסק דין של בית המשפט בעניין מסוים, על למשל שר שחרג מסמכותו באיזשהו עניין, זאת אומרת בגץ, כמו שהיה מאז שנות ה-50, חריגה מסמכות, כל פקיד או שר שחרג מסמכותו, והכנסת מחנכת ישיבה והופכת את ההחלטה, זאת אומרת זה בכלל לא יעלה על הדעת, זה סוג של להפוך את הכנסת לבית משפט עליון עליון, ובמצב כזה, ואני מכיר איזשהו ציטוט של אהרון ברק משנות ה-90, סליחה, מלפני כמה שנים, שבמצב כזה הוא אומר, אני הייתי מתפטר, ויכול להיות שזה באמת, אם נלך לשם, זה לחלוטין מבטא את בג"ץ, אבל בוא נשים את זה בצד, שנייה, בוא נשים את זה בצד, גם פסקת ההתגברות, גם אם לא מדברים על זה, רק על פסקת ההתגברות של פסילת חוקים, גם זה, ברוב של 61, שם אותנו במצב
שהרי הרוב תמיד יכול לחוקק חוק, זאת אומרת, לא צריך את ההתגברות המנהלית. אם יש פסק דין מנהלי שלא מוצא חן בעיני בית בעיני הכנסת, יכולה לחוקק חוק שנותן סמכות שבגץ חשב שאין סמכות כזו. אפשר לתקן את החוק תמיד. אבל אם החוק הזה לא כפוף לביקורת חוקתית אל מול חוקי היסוד, או כן כפוף ואז אפשר לחוקק אותו מחדש ב-61, זה נותן את המילה האחרונה ברוב של 61, שהוא רוב מינימלי בישראל, של כל קואליציה, לרוב הפוליטי. זאת אומרת, הרוב הפוליטי יכול לעשות מה שהוא רוצה, נקודה. עכשיו אנחנו באמת לא יודעים ברמה הפוליטית איפה נתניהו עומד, אני שומע את אנשי הליכוד מדברים באמת על ה-61, מעניין אולי אם בסוף ימצאו שם איזושהי פשרה כזאת, כן? לסגור על 65, גם על זה דובר בעבר. אני רוצה להמשיך איתך, אבל דוקטור פוקס, לעוד כמה נושאים שיעלו, אני מתאר לעצמי, במסע ומתן הקואליציוני מחר בין הליכוד לבין הציונות הדתית, וזה פיצול היועצת המשפטית לממשלה, שזה גם נושא שאם היית מנתק אותו מההקשר האקטואלי, כן? גם הוא נושא שנדונו בו בעבר לא פעם ולא פעמיים, וקיבל תמיכה גם מגורמי משפט. נכון, ובסופו של דבר על התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה יש הרבה ביקורת אמיתית ונכונה, שהוא גדול מדי, ושיש ניגוד עניינים מובנה בין היותו התובע הכללי ובין היותו היועץ המשפטי לממשלה. אז נכון שיש טעמים טובים לחשוב על או פיצול או משהו שאחרת, את פשוט העברת חלק מהסמכויות לידיים של פרקליט המדינה, שהוא יהיה בעצם התובע הכללי, אבל זה ממש לא איזה עניין פשוט שאפשר לעשות אותו ככה כלאחר יד, כי זה שני תפקידים שחלקם ממש קשורים זה בזה, אבל הבעיה היא שכשאתה קורא את ההצעות שיש על השולחן לפיצול, אתה רואה שזה לא באמת פיצול לשני גופים חזקים של אחד התובע הכללי, אחד היועץ המשפטי, אלא זה יהיה לי גימוד של שני התפקידים האלה, והפיכה של שניהם לתפקידים שהמינוי הוא הרבה פחות עצמאי מאשר היום, ושהסמכויות הן הרבה פחות חזקות, חוות הדעת של היועץ המשפטי תהיה לא מחייבת, ובאופן כללי הוא יהפוך להיות משהו לא היום, שלא יספרו לנו סיפורים, הוא היום לא העורך דין של הממשלה, הוא העורך דין של המדינה, הוא אמור לשמור על שלטון החוק, כן. הוא אמור לדאוג לאינטרס הציבורי, ולא לאינטרס של הממשלה. אוקיי. זה נכון שהוא אמור לעזור לממשלה לקדם מדיניות בגדר החוק, אבל זה הנקודה שהוא אמור להגיד לה שצריך, וזה קורה לעתים לא תחופות, להגיד לה, את זה אסור לך לעשות, משום שזה בניגוד לחוק, אז רוצים להפוך אותו לסוג של העורך דין של הממשלה, שאמור לעזור לאנשים כל מה שהיא רוצה, אבל להפוך אותו דוקטור פוקס, דמות הרבה פחות עצמאית וחזקה. אני רוצה להספיק איתך עוד עניין אחד, אבל בקצרה ברשותך אם זה אפשרי, ביטול עבירת הפרת האמונים, זה לכאורה לא משהו שהוא מצריך קושי רב, הוא שוב החלטה בכנסת, בשילוב פסקת ההתגברות, והיה לך. הנה העבירה שהוצאה מספר החוקים, לא? לבטל את עבירת הפרת אמונים, אתה לא צריך פסקת התגברות. לבטל עבירה, לא הייתי חושב שבית משפט היה טוען שזה לא חוקתי, אולי היה שאלה של הרטרואקטיביות מול משפט נתניהו, אבל גם כן, כשמבטלים עבירה, גם לפי החוק, חוק העונשין, היא מתבטלת גם על תיקים קיימים, זאת אומרת, לא אמור להיות פה זו איזה קושי משפטי, לא בשביל זה צריך את פסקת ההתגברות, אבל הבעיה שם זה השחיתות. עבירת הפרת אמונים זה עבירה חשובה מאוד בידיים של רשויות חיפת החוק, כנה, במלחמה בשחיתות, היא עבירה מאוד חשובה, אי אפשר להתעלם ממנה. נכון שהיה ביקורת עליה כולל שלי ושל הרבה מאוד משפטנים, כן. אז זה שהיא מנוסחת בצורה מאוד כללית, אבל צריך לחוקק אותה בצורה שונה, שתהיה מפורטת ומצומצמת, אבל אסור לוותר עליה, היא תופסת המון מקרים של שחיתות קלאסית, פשוט כשלא היה שם שוחד. אם מישהו משיג לעצמו טובות הנאה, או למישהו שמקורב אליו, נגיד ראש עיר, כן. שמחליט לשנות ייעוד של שטח, כדי שאח שלו ייהנה מזה וירוויח מיליונים. זה לא שוחד, אבל ברור שזה צריך להיות פלילי, וזה פלילי, וזו עבירה שמשתמשים בה רבות בשחיתות. זה חשוב. דוקטור אמיר פוקס, המכון הישראלי לדמוקרטיה, למדנו קצת מה ההבדל אולי בין ריסוק לבין תיקון, שמצריכה, שצריך להעביר לפעמים בעניין המשפטי. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, יניר. טוב, מעתיד ממשלת נתניהו הנכנסת לעבר של ישראל בשנותיה הראשונות, ונשיאה הראשון חיים ויצמן, שהיום מלאו 70 שנים למותו. אומרים שלום לפרופסור אריאל פלדשטיין, הוא היסטוריון, שלום. טוב, פרופסור פלדשטיין, בוא נדבר קצת על דמותו של חיים ויצמן, שצריך להגיד את האמת, רבים אינם מכירים אותו מספיק, אנחנו מכירים בעיקר את סוף ימיו, כנשיא המדינה הראשון, בין 48 ל-52, יותר נכון 49 עד 52, אבל תספר לנו קצת על מי הוא האיש ועל כל פועלו
לפני הקמת הממשלה, לפני הקמת המדינה כמובן, סליחה. אז הוא מה שנקרא צעיר יהודי קלאסי במזרח אירופה, שמחליט לרכוש השכלה, ומאחר וזה היה מנוע בפני יהודים במזרח אירופה בסוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20, הוא נוסע לבריטניה, לומד כימיה, מקבל דוקטורט בלימודי כימיה, ובסופו של דבר נשאב לציונות, הוא היה מדען ופעיל ציוני, ובעצם לאורך כל הקריירה האקדמית שלו, הייתה לו גם קריירה ציונית, הוא היה בצמתים מאוד חשובים של החלטות, של הכרעות, ובסופו של דבר הוא מסיים את חייו כנשיא מדינת ישראל, הנשיא הראשון של מדינת ישראל. כן, בוא נדבר באמת על מעורבותו, לפחות כך על פי המחקר, אתה בטח תוכל לשפוך אור על העניין הזה, בעניין הצהרת בלפור, שעוברת תחת ידיו לפני פרסומה. הצהרת בלפור וויצמן זאת סוגיה מאוד מעניינת. יהיו אנשים שיאמרו, ויצמן היה מאוד פעיל בהצהרת בלפור, ולכן גם הבריטים מוכירים את פועלו, ובסופו של דבר מעניקים את ההצהרה. אני בא מהאסכולה שאומרת, ההצהרה לא ניתנה לאור פועלו של ויצמן, מישהו אחר עשה את העבודה שנים רבות לפניו בבריטניה. המנהיגות הבריטית ב-1917, זו אותה מנהיגות שפוגשת את אותו מנהיג שאני מדבר עליו בראשית המאה ה-20, הם מבינים את המשמעות של שיתוף הפעולה עם התנועה הציונית, והצהרת בלפור, הראיה היא לא נשלחה לויצמן, כאשר הם יודעים בדיוק איכן הוא נמצא בבריטניה, היא נשלחה ללורד רוטשילד, ובסופו של דבר הוא מעורב, אבל זה לא הוקרה על פועלו למען בריטניה באותה תקופה. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים את הדמות של ימים הפכה ממש לנמסיס, אולי קצת הגזמתי, אבל בטח למישהו שהיה לו ויכוח איתו, והוא ראש הממשלה הראשון דוד בן גוריון, שמלכתחילה לא רצה בכלל את הפוזיציה הזאת של נשיא, אבל זה נכפה עליו, ויש את המשפט אולי המפורסם ביותר של חיים ויצמן בתור נשיא, שהמקום היחיד שבו הממשלה מאפשרת לו לדחוף את האף שלו, זה לתוך הממחטה שלו. למה בכלל, נכון. למה בכלל היה שם ויכוח בין בן גוריון לבין ויצמן? זה ויכוח ארוך שנים, זה לא מתחיל ב-48 מהקמת המדינה, זה מלווה את שני האישים, בן גוריון הופך להיות מנהיג התנועה הציונית ב-35, ויצמן כבר מאוד פעיל בתנועה הציונית, והוויכוח בין שני האישים האלו מתלקח עם פרוץ מלחמת העולם השנייה בסוגיית מי בעלת הברית הטבעית של הציונות, ויצמן ממשיך לדגול ברעיון שזה בריטניה, בן גוריון סבור שזאת ארצות הברית שצריך בעצם להשקיע בה את המאמץ, בסופו של דבר בן גוריון מנצח במאבק הזה, ב-46 ויצמן מודח מנשיאות התנועה הציונית, בן גוריון מייסד מדינה, מכריז על הקמת המדינה, ויצמן לא נמצא בארץ, ויצמן בארצות הברית, ובן גוריון גם דואג שהמטוס שמביא את שרת יומיים לפני ההכרזה, פשוט מאוד לא יביא את ויצמן. ולאחר מכן, כאשר באים לבן גוריון ומנסים לשכנע אותו שצריך תפקיד לויצמן, אחרי הרבה מאוד לחץ שמופעל על בן גוריון, הוא מוכן שיהיה תפקיד של נשיא המדינה, ואני תמיד אומר, זה לא רק לקנח את האב במטפחת, אלא בין 2-4 לנחרף עם היד, למען תושבי מדינת ישראל הצעירים. זהו, ממש ויכוח קשה בהקמת המדינה, ואני לא יודע את פריט המידע הזה, שבן גוריון סיכל את הגעתו של ויצמן למעמד הכרזת המדינה. ויצמן, כאמור, נשיא 4 שנים בסך הכל, ב-51 הוא נבחר שוב כאשר הממשלה נופלת, ואז באותה תקופה גם חוק הנשיא קשור לחוק הממשלה, נכון? זאת אומרת, כשהממשלה מתחלפת גם צריך להחליף נשיא. החוק הנשיא, הגרסה הראשונה, מה שהחוק הראשון עובר ב-49, מי שקורא את החוק ובוחן אותו לעומק רואה שבעצם הנשיא אין לו שום דבר מהותי בתפקיד שלו, בכהונה שלו, זולה דברים מאוד סמליים, והנשיא בעצם הוא איזושהי דמות ייצוגית, אבל אין לה משמעות, לא נוצג בתוכן. עדיין לא נעשתה חשיבה במה מסמל הנשיא את אחדות ישראל. ולכן המוטיבציה של בן גוריון הייתה בוודאי בראשית הדרך, זה למצוא אנשים שהם קרובים אליו, בעצם חולקים את אותן השקפות, בחירתו של יצחק בן צבי מיד אחרי בחירתו של ויצמן, היא הנותנת. חברו הטוב ועוד מימיו באיסטנבול. בוודאי, מצעירותה מה שנקרא, שניהם עברו כברת דרך מאוד ארוכה, ובסופו של דבר ויצמן נקלע לתוך סיטואציה שאני חושב שלא כיבדה את ויצמן בסופו של דבר, אבל המציאות חזקה יותר, המציאות הפוליטית חזקה יותר, בן גוריון הוא מנהיג שנמצא בצומת הנכונה ונקודת הזמן הנכונה, ולכן בסופו של דבר ויצמן נקלע למציאות מאוד מורכבת, והוא ממלא את התפקיד, אבל הוא עושה את זה בחוסר רצון משווע,
ויורד מבבת ההיסטוריה במצב לא מזהיר. לא מזהיר, אבל צריך להזכיר גם את, את פועלו כקימאי, וכמובן את מכון ויצמן שקם על שמו. מכון ויצמן. וזה ברור, כמובן ברור. אחד המכונים אולי החשובים ביותר שיש במדינה, שזוכר גם להכרה בינלאומית, אבל כמו שאתה אומר, הוא עצמו יורד מבמת ההיסטוריה. די, איך נאמר, מריר, 70 שנה מאז מותו של חיים ויצמן. פרופסור אריאל פלדשטיין, היה תענוג קצת לחזור אחורה לימים אחרים. תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אז זהו, עד כאן, אתם יודעים, עכשיו אנחנו צריכים את היום, להתחיל את היום כמו שצריך, כן? עכשיו מתחיל היום האמיתי. בעבר ירד עליו הערב. ואנחנו כאן, במהלך כל היום הזה, נביא לכם גם את הקולות מתוך התייעצויות בבית הנשיא שהחלו היום אחר הצהריים, וכמובן שיש את התוכניות שלנו כאן, את זירה פוליטית ואת החדשות. קיצור, עקבו אחריהם, שלכם יום מקסים. להתראות.